השם הראשון היה פיקוד א' א', אנטי אווירי, אבל עברתו אותו לפיקוד נון מן. אני קיבלתי פיקוד, לא היה כלום. לא היה אף אדם ולא ציוד ולא כלום. מלחמת תש"ח, צה"ל יצר את גדוד 411. זה היה גדוד דודמם היקידי. היו תותחים מסוג 20 מילימטר בעיקר. זה היה תותחים קלים, עם טווחים מוגבלים כמובן. הגדוד דודמם היה פרוס בכל המדינה. זה התחיל בתל אביב כמובן, הייתה התקפות אוויר. יום לאחר הכרזת המדינה, כבר הייתה תקיפה של מטוסים מצריים על תל אביב וסביבותיה. וכבר אז השתתפו תותחני נ"מ עם תותחים מסוג 20 מילימטר בירי כלפי אותם מטוסים, ואחד המטוסים אפילו הופל ממש בימים הראשונים לקיום המדינה. הנ"מ של שנות ה-50 היה מורכב משני גדודים סדירים, אחד בצפון, 881, ואחד במרכז, 882. ועוד מספר גדודי מילואים, וגונדה אחת, 885. גונדה זה משהו בין גדוד וסוללה. מספר סוללות ביחד, 2 או 3, זה גונדה. ומהר מאוד יחסית הגענו למלחמה הראשונה, שזה מבצע קדש. בתל אביב הוצבה סוללה נ"מ כבדה. סוללות היו מוצבות בשדות התעופה להגנת השדות, והיו הסוללות מהגונדות המעורבות, היו ליוו את הכוחות שלנו לסיני. לראשונה, קלטנו תותחים בריטים. התותח למד את בהיר תלואה, סיפק את זה למקם, והמקם עקב את המטרה, ולפי הנתודה של המטרה, עשה חישוב עתידי, איפה המקום עתידי, ואו שזה הלך או שלא הלך. בואו נגיד שלעיתים זה הלך. היו כבר תותחים 40 מילימטר, אבל לא בכווני מקם. אז התחילו לחשוב על המערכות האלה. כשהגיעה המערכת הראשונה לארץ, יצאנו להציג את המערכת לנשיא המדינה. כולם פתאום ראו שיורים ופוגעים, זה לא יכולנו לומר על מערכות אחרות. צד המחשבים, האלקטרוניקה, המקם היה מאוד מתקדם. המקם הזה היה אחד המקמים הראשונים בחיל האוויר, מקם פורס היחידי. אנחנו מדברים על תקופה שגם במטוסים עדיין לא היה מקמי בקרת אש. זה היה מקם בקרת אש הראשון בחיל האוויר. בגדול לא הגענו על הערים. לא על מקומות יישוב, גם לא על הגבולות, אלא על מטרות מוגדרות. אחד זה בסיסי הטיסה של חיל האוויר, יחידות הבקרה של חיל האוויר, ומתקנים חיוניים. רכשנו תותחים מסוג 30 מילימטרים, שלאחר מכן השתתפו גם במלחמה על המים מול הסורים, באזור רמת הגולן ועמק הירדן הצפוני. התחלנו לקלוט אנשים שיכולתם האישית גבוהה יותר, בעלי מה שאנחנו קראנו אז, קאבה יותר גבוה. כל הזמן הדגשנו את זה. האדם עומד בראש סדר העדיפויות. מבנה הארגוני של המערך אז היה חלק בחיל תותחנים וחלק להגנת שדות התעופה בכפיפות חיל האוויר. המבנה הזה יצר מין גוף משונה קצת. התורה נלמדה בבה"ד 9, זה היה בית ספר לתותחנות. הטאג הראשון של הנ"מ היה טלף, בתוך עיגול שחור. עברנו כולנו קורס קציני חת"ם. היינו קציני ארטילריה, ובנוסף לזה, בסוף הקורס הייתה השלמה לפי סוג המערכת אותה הולכים להפעיל. הייתה אווירה די מוזרה, זאת אומרת, היה שלב של מעבר, כשהולכים עם כובע של חיל האוויר ועם מדים של תותחנים. אני מגיע מקורס טייס, שאני חיל האוויר, למקבל מדים חדשים, ירוקים, אבל עם כומתה של חיל האוויר. אני עברתי פעמיים קורסינים, כי הייתי צריך לעבור פעם אחת קורסינים בחיל התותחנים ופעם אחת בחיל האוויר. החיבור עם חיל האוויר יצר משהו מיוחד, והתחלנו להרגיש שאנחנו חשובים, ואנחנו מבצעים תפקידים חשובים, והוכחנו לחיל האוויר שחוץ מכנפיים, זה יש ברזל, יש שריון.
רצים, פועלים, משתלבים עם כוחות קרקע. היה קצין תמחס, קצין תותחנים חילי, שישב בקריה. הוא היה נציג כאילו של תותחנים בנונמן. זה מאוד פשוט. אנחנו באנו להגן על שמי המדינה. זה אומר ציוד, זה אומר טכנולוגיה, וזה אומר מעל הכל להיות הכי טובים בתחום היוזמה והעשייה. אנחנו נכנסים לתקופת הטילים בכלל במזרח התיכון, ואנחנו כבר רואים שגם אצלנו מתחילים להיות ערנים לעניין, כדי שלא נהיה חסרי תשובה. יצאנו לארצות הברית, משלחת של למעלה מ-100 איש, לא כולם בבת אחת, אלא בהדרגה. היינו צריכים להתמודד עם לימודים באנגלית, ובנוסף היינו צריכים להוכיח את עצמנו כצבא היהודי הכי טוב בעיני האמריקאים. הבאנו לארץ את טילי ההוק. הטילים היו אז הרמה הגבוהה ביותר בעולם מבחינת סוג הנשק, טילים אמריקאים. הסולה המבצעית הראשונה נפרסה באזור הדרום להגנה על מתקן חיוני ביותר. המערכת התחילה לעבוד וחיל האוויר למעשה הפנים שיש לו סולה מבצעית שהוא יכול להשתמש בה במקרה של מטוסי אויב. ומהר מאוד מלחמת ששת הימים, ביומה הרביעי של המלחמה, אנחנו פרסנו במקום שנקרא ג'בל אום מרג'ם. נערכנו והתארגנו כך שנהיה מוכנים לפתיחה באש מוקדם ככל האפשר. ומיד אחרי שהמלחמה נגמרה, ירדנו עם הסולה לרפידים, היינו בסולה הראשונה שהגנה על כל המתחם הגדול של צה"ל באזור רפידים. יותר מאוחר, כשהתקרבה מלחמת ההתשה וחיל האוויר החליט להיכנס בכוח, אז פרסו מערך חוק כבד ויצרו קו לכל אורך התעלה. אנחנו ליווינו בשמחה את החליטה של החוקים בחיל האוויר. הוא גם היה טוב יותר מ-S2 כשהתחילו לקלוט במדינות ערב. זה היה מתאים לתקופה האמריקאית שזה התחילה לנבוט בסדות חיל האוויר. כל החומר היה בעצם רובו באנגלית, רק אז התחיל שלב התרגום והפנמה של נועלים, והלימוד ממש מאפס. יום בהיר אחד מבקשים איתנו להוציא כיחה שבעקבותיה יעשה ניסוי של ירי, של טיל הוך, על מטרה נגררת על תיבותו. אני ידעתי שאני צריך להסתכל אחורה, אני טוב מאוד, ולשים לב שהטיל לא ירוץ אליי. מטרה נפגעה, עבר בשלום, אחר כך בשלום. בעצם אנחנו למדנו מה שנקרא on the job training. האוק נחשב אז בטופ של הטכנולוגיה. היא הייתה המערכת האמריקאית הראשונה שהסכימו למכור. בעצם למערכת הזאת היו יכולות מאוד רציניות, והיה מאוד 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 cutting edge בשורה הראשונה. פעם ראשונה אתה מדבר על משהו שאתה יושב בנקודה, רואה 80 קילומטר סביב הכל מה שטס בשמיים, יכול להפיל אווירונים עד 40 קילומטר ממך, במהירות, ביעילות. תשובה אמיתית, פעם ראשונה לנו-מם יש איזה כלי שיורה מהקרקע שהוא שווה ערך או בתחום של הגנה אווירית למטוסים. סיני זה, כן, זה אופי חיים של חול, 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 חום, הרבה שעות כוננות. אנחנו הרגשנו שזה כלי שאין לו תחליף בישיבה 24 שעות על התעלה. נתקבלה החלטה שמי שיקלוט את טילי ההוק יהיה חיל אוויר. עזר ויצמן הוא הוביל את הקו לצרף את ההוק לחיל אוויר, ומרגע זה ואילך היה ברור שזה צריך להיות. אי אפשר היה לראות את זה מפוצל. אתה לא יכול לראות קצין נ"מ שהוא מומחה לקנים ואחר מומחה לטילאות. ואז יחדו את שני הדברים לדבר אחד, וקראו לזה אז כהנם, קצין הגנת נ"מ, עוד לפני שזה היה מקנם. ברגע שנפתח למערך אחד, זה היה אחוד לחיל האוויר. להוריד פתאום את הכובע השחור, זו הייתה משימה כמעט בלתי אפשרית. אז אנחנו, הקצינים והמפקדים, בשבילנו זו הייתה משימה מעל ומעבר להסביר את זה לחיילים. הלכנו עם חזה די נפוח, היינו מדי חיל אוויר, היה לנו רקע אדום תחת לסמל של הקומטה. הוא
מערך האוק הביא שינוי גדול מאוד, אין טכנולוגית ואין בכלל ביכולות שלנו להפיל מטוסים בטווחים הרבה יותר רחוקים מה שהיו נהוגים אז. המערך הזה הוכיח את עצמו מיד עם הגעתו, במיוחד מלחמת 73. מלחמת יום הכיפורים הייתה המלחמה הגדולה או המלחמה הרצינית הראשונה של מערך הנ"מ. כבר ביום הכיפור בצהריים הופלו מטוסי אויב, כל סוללות האוק הותקפו, המטרות בסיני הותקפו. בשלושת הימים הראשונים של המלחמה הפיל הנ"מ בסיני 30% מכלל המטוסים המצריים המופלים, כאשר אף אחד לא ציפה לזה ואף אחד לא העריך את זה. אנשים פעם ראשונה בעצם רואים טילים יוצאים, חווים את החוויה של לשחרר את כל המתח וההמתנה הממושכת של שעות על גבי שעות במרכז הבקרה או בתפקידים אחרים. ביום כיפור הרגשנו שפרנו את הצ'ק. הרגשנו שעשינו את זה. אחרי יום כיפור היינו מקצוענים בלתי רגילים. במובן הזה האוק היה באמת הפסגה. האוק למעשה היה הסנונית שבישרה את סיומו של מערך הנ"מ הקני. בסוף שנות ה-80, מערך האוק נקרא מערך אוק איכותי, עבר מספר תהליכי שיפור במעלה השנים מקליטתו בארץ. האנלוגיה של המערך בתקופה הזאת היא מערך של פנטום, סוס ישן, מתחדש ומוכיח את עצמו בכל פעם מחדש. הוא המערך המוביל עד הגעת מערך הפטריוט והברקן. זה לא אותו אוק. מבחינה חיצונית, מבחינת השם, זה אותו דבר. מבחינה פנימית, זה שונה לחלוטין. אנחנו לא כל היום מארטים מטוסים, אבל אנחנו בהחלט נערכים לאיום כזה. מבחינת הטרור האווירי, הקרון מאויש 24/7. אנחנו פה בשביל אותו רגע שאם וכאשר יקרה, אז נדע לעשות את העבודה. הרוח היא אותה רוח. למרות הגיל של המערכת, עדיין 36.5 הפעלות, זה לא הולך ברגל. הגאווה של האנשים היא איתם, ואנחנו עדיין מאוד גאים לעשות את המשימות שאנחנו מתקבלים לעשות מחיל האוויר. ב-67, עם פרוץ מלחמת ששת הימים, הוצבתי ברמת דוד, ושלחו אותי לסוללה של סהראל. אני הייתי סגנו בסוללה, כי הגיע לשם טופולוב 16. ירינו על הטופולוב 16 והפלנו גם אותו. כשאתה רואה בעיניים את האיום, ואתה יכול להגיב ולראות, ולראות אותו נפגע ונופל, ההרגשה היא כמובן מצוינת. מלחמת 73, אני הייתי מפקד יחידת אוק 138 בצפון. עם פתיחת המלחמה. בשעה 1:55, קצין בשם יוסי ברגר, שישב במרכז הבקרה, הפיל את המטוס הראשון שחדר מסוריה לכיוון מדינת ישראל. זוג מטוסי מיג 21 שנמצאים במשימת פטרול על אזור התעלה. עשינו עליהם מעקב, עשינו נעילה, מרחק של 30 קילומטר. נתנו להם להתקדם לכיווננו, פתחנו עליהם באש, הטיל הראשון שיצא היה גם הטיל שפגע. האירוע הפך לאירוע היסטורי, עקב כך זו הייתה הפעלה המבצעית הראשונה בעולם של טיל הוק. יום אחד לפני המלחמה אנחנו ירינו טיל. מעל המוצבים בתעלה עבר מטוס מצרי, גילינו אותו כמובן על המקם, זה חימם את כל הגזרה, כך שלדעתי ביום למחרת שכבר המלחמה פרצה והותקפנו, היינו יותר מוכנים בזכות הטיל הזה. 2-6 דקות הייתה סירנה, תקפו אותנו בעצם שתי רביעיות, עכשיו הרביעה הראשונה בעצם הפלנו אותה. אחרי כישלון התקפת הנגד, נתנו לנו נש חופשית, ובעצם מאותו יום, כל יום מהתקיפות, כל יום ירינו, המתחם של אבו סמרה הפיל 11 מטוסים. נועל ירי היה, על כל מטוס לראות שני טילים, במקרה יריתי שני טילים או שלושה טילים, אני באמת לא זוכר כמה, אבל כמובן ברצף, ואז הסתבר לנו שאני הורדתי את שני המטוסים בטיל אחד שהתפוצץ ביניהם. אז ההרגשה נהדרת, שעשינו את העבודה המקצועית, שמה, הצלנו את מדינת ישראל.
היינו על המעברים, המגד או הסמגד התנדבו יחד עם הצרכנים לעבור לצד השני, להתמודד עם ניסיונות של המצרים, לזרוק פצצות נפלם, לרסק את הגשר. אנחנו היינו עם 20 מילימטר אספנוס ויזה, זה בערך כמו להתמודד עם סכין מול תת מקלע. קיבלנו את האומץ לפתוח באש, וזה הספיק כדי להפיל אותו, לפני שהוא מרסק את הגשר הגלילי. הארמיה השלישית הייתה נצורה, מגיעים לאט לאט שישה מסוקים אחד אחרי השני, ובעצם טיל ראשון פוגע, מסוק ראשון, טיל שני פוגע, מסוק שני, טיל שלישי פוגע, מסוק שלישי. אנחנו יודעים לפחות שמהשישייה הזאת אף אחד לא חזר למצרים. מבחינת תחושה אישית, זה עשיתי משהו שציפו שנעשה. תוך כדי מלחמת יום כיפור, הוחלט ללכת להביא את מערכת הצ'פרלים לארץ. בסוף נובמבר פרקנו אותם בחיפה, ומאוחר יותר הסורים התחילו להחדיר נתיבים מרמת הגולן. ואז התקבלה החלטה לדלג לתוך המובלעת, כי אם משם החודרים, בוא נשב שם. הנתיבים היו די שגרתיים, אותה רביעייה סורית הייתה חולפת, וידענו מאיפה הם צריכים להגיע. המטוס הראשון נלכד על ידי צוות ראשון שקלט אותו, והוא בדיוק עמד לשגר והיה לו מה שנקרא טיל עקר. והגיע לצוות השני שהיה במרכז המובלט, היה שם בחור בשם חגי ברונשטיין, והוא כמעט בשיא הטווח שגר אליו, זה המיג 17, והטיל רדף אחריו, הפיל אותו, וזה באותם כלים שרק לפני חודש הם יצאו מארצות הברית. בכל הלחימה בלבנון, בשלג, הרבה הפלות מטוסים לא היו לקוחות הנומים בקרקע. איתרנו עמדה גבוהה מאוד באזור ג'בל ברוך. המיג הגיע, כל טכני הסוללה קיבלו היטב את המכשירים, למה שנקרא בסלנג שלנו, לפיק פרפורמנס שלהם. שוגרו שני טילים, המטוס נפגע והופל. המטוס הענקי הסתחרר במהירות רבה ונפל לבסוף אל תוך בית רב קומות בשכונת רביה של ביירות, עלה בלהבות והרס כליל את הבית. הייתה קודם כל ההתמודדות הרגילה של להיות חיילים בלבנון, של לנוע בצירים ולהתמודד עם הבעיות הקרקעיות, דברים שהיינו פחות מורגלים בהם. בתקופה הזו השתתפו גם הצ'פרל, גם ה-20 מילימטר המתנייע, וגם כמובן הוולקן שנקרא סינדרלה של שלום הגליל. בגדוד 66 למשל, שרץ בתוך סמטאות ביירות, פתאום הפך להיות כלי קרקעי. הנומם פתאום הפך למלכת הקרב ברמה של הלוחמה בשטח בנוי, משימה שהוא מראש לא מתוכנן אליה. אנחנו ידענו לנוע בזהירות, לתפוס עמדות כמו שצריך, לשמור על החיילים ולהגן עליהם, לקחת הכל ברצינות. אנחנו לא יודעים לחפף. מלחמת לבנון הייתה פעם ראשונה משהו שהוטמע, השיתוף הפעולה הזה והצורך האמיתי במערך לומם קצר טווח מתנאי הצמוד לאוגדות. ההיכרות הבין אישית עם המפקדים בדרג היבשה למעשה פתחה עולם חדש שלימים התפתח לפעילות מאוד אינטנסיבית שביצענו לאורך הקו הסגול במערבים בתוך לבנון בהגנה צמודה ליישובים. עמדנו בפני סיטואציה של השקעת כוחות רבים מאוד בגבול הצפון, ללחימה אפשרית במחבלים. בערך באחד בלילה, קצין מאוד מוכשר בשם בנג'ו, היה מפקד הכלי בציפורה, והוא הראה את תשומת ליבי שיש לו בכוונת בלון. הוא סבור שהוא בלון של מחבלים. הוולקנים פתחו באש וחיסלו את חוליית המחבלים הזו, וזו שעת הגלורי, כמו שאומרים. ואתה משלם בהרבה לילות ובהרבה תעסוקות קשות כדי להיות דרוך לאותו רגע. היה אירוע שבו נחטפו מספר חיילים של יחידה מיוחדת, היה צריך להוציא אותם משם. לשבת בקו כחול פסטורלי מעל קריית שמונה, לקבל הזנקה
להיכנס לתוך לבנון תוך מספר דקות, לקבל כוחות חבירים שאתה מפקד עליהם, אתה איש הנומה מפקד על אותם כוחות, ולמעשה להתחיל לתאר ציר שלם, כולל ירי, כולל התקלות, כולל מגע עם מחבלים. מיד עם פרוץ האינטיפאדה, העתיקו את הכוחות שלנו לפעילות בעזה. נכנסנו לאינטיפאדה בלי הכנה, שמעולם לא ידענו איך הולכים בתוך שטח בנוי, איך מתמודדים במשימות כאלה. כבאגד נומנם הגעתי להיות מפקד מחנות הפליטים, הגיע אליי פלוגת צנחנים תפפי, ולקח להם בערך שעתיים להסתבך בעזה. מי שהגיע לחלץ אותם זה אנחנו. שנכון, זה לא ההתמחות שלנו, אבל את זה אנחנו מכירים הכי טוב. בחומת מגן ידעתי שנכנסים לשטחים דומים מאוד למרחבים האלה שהכרנו מלבנון. שוחחתי אז אישית עם אמר המטכ"ל ואמרתי לו, יש לנו יכולת להתקדם ולסייע לקרב היבשה. גם נחישות של לוחמים, גם איכויות של לוחמים וגם יכולות טכנולוגיות שעשו את חומת מגן, מה שעשו הנומים קצרת טווח ללבנון ב-82. אנחנו מדברים על אמצע סוף שנות ה-80. האיומים השתנו, גם מבחינת ההיבט המוטס וגם מבחינת ההתפתחות של איום התקק, ואז התחילו לחפש את הדור הבא. את הפטריוט רצינו כמערכת נ"מ איכותית, שהיא הרבה יותר טובה משמעותית מההוק. מערכת הפטריוט הייתה המערכת המתקדמת ביותר בעולם, והיה ברור שאנחנו אל מול איומים שהם מתפתחים רוצים להביא לישראל מערכת מהמתקדמות בעולם. האמריקאים עשו עשרות ניסויים נגד כל סוגי האיומים האווירים שרק אפשר לדמיין. כנגד מטרות שהיום אנחנו קוראים תלול מסלול או תקק, זה היה ממש יכולת מאוד מאוד בסיסית. הדיונים הראשונים היו כשאורי רם היה מקנם וצקי היה העוזר שלו לתחום הזה, והתחילו לדבר על הפטריוט ולהביא ומגעים עם ארצות הברית, איך לקבל, איך להביא, ובסוף נסגר, מקבלים פטריוט ועושים קורס בארצות הברית. כל העסק התחיל לקרום עור וגידים בצורה מאוד מאוד רצינית, שסדאם חוסיין, נשיא עיראק, פולש לקווייט. הנשיא בוש אב הכריז שהוא נותן מתנה למדינת ישראל, שתי סוללות פטריוט, והתחיל תהליך של להבין מה אנחנו הולכים לעשות עם זה, ותוך זה הרכב המשלחת. יוצאת משלחת כזאת, חצי מהאנשים הם ותיקים. וזה היה מין ערבוב כזה של צעירים ממש ועד לאנשים ותיקים מאוד במערכת. אז קודם כל היה חשוב איך אתה מגבש משלחת כזאת. זה היה פעם ראשונה שנחשפנו לפער בינינו ובין אמריקאים בהקשר הזה של הבנת הלוגיקה מאחורי הכפתור. לא רק לדעת מתי לחוץ עליו. אתה יושב ושומע מקם פייז דרי, וזה עולם חדש. זה מקם חדשני, אין כמוהו. מה זה מקם שלא מסתובב? מקם שעומד והסקירה האלקטרונית? עולם חדש לחלוטין. ואתה לומד את הטכנולוגיה החדשה הזאת, ואתה רואה איך להתמודד איתה. ואתה בהתחלה עוד לא כך יודע. הייתה פה הבנה מבצעית שאנחנו צריכים לעשות זה כמה שיותר מהר, עוד מעט שגרים טילים על ישראל ומי שצריך להיות שם. פתאום מלחמת המפרץ פרצה, ינואר 1991, ואנחנו באמצע הקורס, ואני מקבל טלפון מאורי רם בארצות הברית, ואומר לי, תתכונן להחזיר לארץ את מרבית המשלחת. ואני חוזר ואומר, תקשיב, הטכנאים לא גמרו את ההשתלמות, הלוחמים לא עשינו אפילו פריסה, אנחנו לא... שום דבר, תתכונן, תראה את מי אתה מחזיר, את מי אתה משאיר, ונביא חיילים אמריקאים שיעזרו. כמעט אנחנו מכות שם. כולם רצו לחזור. בסוף החלטנו להחזיר גרעין, הפעלה בסיסי, וחזרנו לארץ. ואז מגיעים לך הכוחות אמריקאים, סוללות הפטריוט האמריקאיות. אתה צריך לקלוט אותם. אבל פתאום זה נחת, וזה אצלך, ואתה רואה את זה בעיניים, ממש. צריך לשים אנשים שלך במרכז הבקרה שלהם, כדי שיבינו איפה שהם חיים. גם הראש האמריקאי הוא לא כל כך כמו הראש הישראלי. התוכנית הראשונית הייתה שאנחנו נהיה קציני קישור. נשב בסוללות האמריקאיות ונקשר. אנחנו הרגשנו מספיק בטוח בעצמנו שאנחנו נדע גם להפעיל את המערכות. הפעם הראשונה שפיקדתי על תהליך של פריסה היה בלילה שפרסנו בשדה דוב, גשם שוטף, שאנחנו כל הזמן חושבים שטילים הולכים לפגוש אותנו תוך כדי הפריסה. אני זוכרת את עצמנו רצים מן פריסות של כל הפטריוט, פורסים את כל המערך הנומם הגדול, בסדיר ובמילואים, מנסים לזרז את ההשתלמויות בחול כדי לקלוט אותם פה בארץ מהר את האנשים, ומבינים שבעצם כאילו כל העול מוטל על הכתפיים של הנומם. מגיעים לאחד הרחובות ברמת אביב, מחכים שהבינוי יגמרו להכין את האתר. ומחכים, מתחילים לצאת מהבניינים הסמוכים, אנשים עם כיבוד, עוגות, שתייה חמה,
ואני זוכר את התמונה הזאת עד היום, זה אחד המראות הכי, הכי מרגשים, זה היה כאילו אנחנו הכוח המושיע. אנחנו מגיעים לוורדיה במהירות C, לא עצרנו בשום מקום, משטרה לפנינו ואחרינו. לאורך כל הדרך אנשים מוחאים כפיים. זה פעם ראשונה שחיילים אמריקאים נמצאים במדינת ישראל, התפעול הוא אמריקאי, האישור למתן ירי הוא ישראלי. זה לא היה תול איך עובדים ביחד. האמריקאים גילו מהר מאוד שהקצינים והחיילים הישראלים, למרות שהם לא באים מהתחום, חושבים בראש גדול, יודעים לאלתר. הם בכלל לא הבינו איך הטכנאים יודעים כל כך הרבה, איך העוזרי בקרים יודעים כל כך הרבה, איך התפעול עצמו הוא עד הפיפס ועד הקצה, ולא איזשהו משהו, כמו שהם רגילים, מה שנקרא, the book says. ומהר מאוד נתנו לנו להיות מעורבים, הזרעים של שיתוף הפעולה בין אמריקאים ובין ישראלים, נזרו באותו יום. והלילה של יום שלישי מגיע, והנה נשמעת הסירנה, רצים פנימה, והנה מגיעים הטילים, ורעש עצום, הקרקע רועדת, ומשוגרים שני טילי פטריוט מהסוללה שלנו בשדה דוב. רואים את הסימון על המסך שלימדו אותנו שאם הוא מגיע, אז ביצענו את המשימה, הרדנו את המטרה. צעקות שמחה והתלהבות בקרון, ומחליקים כפות ומאוד מרוגשים. לדעתי עוברת איזה דקה או דקה וחצי, על האוזניות אני שומע את מקנם, אומר לי, יש לנו דיווחים על נפילות ברמת גן. פשוט כולנו הפסקנו לנשום וניסינו להבין מה למען השן קרה פה. הבעיה היא שכשאתה מפיל כל כך נמוך וכל כך קרוב, לא בטוח שזה כבר עושה יותר תועלת מנזק. אז במקום ליפול על רחוב אחד ברמת גן, הוא נופל על רחוב שני. אל חוסיין היה מתפרק באוויר. כל הדיבריז האלה שלו, החלקים, היו נקלטים במקם כמטרות. המקם הוא מאוד רגיש. אז הם עבדו במוד אוטומטי אמריקאים. יצא ירי במטח, איזה 8 טילים, ככה אחד אחרי השני. ואז בעצם עשינו גם באותו יום תחקיר ואמרנו, הופ, אי אפשר ככה, נגמור את הטילים. בשעה 4 לפנות בוקר היינו עושים את התחקירים הראשונים שלנו. בשעה 6:30 בבוקר היינו מתייצבים אצל מפקד כוחות הנ"מ, מתחקרים ביחד, והשורה התחתונה הייתה שאנחנו היינו מוצאים איזשהם נועלים שהיו מתעדכנים כל 24 שעות. 1991 זה היה שנת מהפך בחשיבה הלאומית. הנ"מ בעצם תפס מקום מרכזי ומכובד בהגנה הזאת של תושבי מדינת ישראל. הדבר המשמעותי מבחינת התפיסה ותפיסות ההפעלה זה המעבר מעולם של טילי קרקע אוויר, עולם של לחימה כנגד טילים. לקחת את אנשי מערך הנ"מ שמצד אחד הם לוחמים, ומצד שני הם מפעילים את הטכנולוגיה הכי מודרנית והכי טובה בעולם, והפכת אותם ללוחמים מיוחדים. בדבר הזה אני חושב שעשינו שיא. שילוב של גם לוחמה וגם טכנולוגיה, וזה הגנה משמעותית. 15 עד 30 שניות, זה הזמן שיש לך לעשות את הפעולות הנכונות. ואם לא עשית אותם שם נכון, זה אבוד. אין הזדמנות שנייה. אתה פועל שם מכוח, לא הדרגות שלך, הם מכוח הידע המקצועי והסמכות המקצועית. שנייה אחת צריך לעשות, ואתה קונה את עולמך. אתה צריך לעשות מה שצריך לעשות, ולא לוותר. אני כמעט 30 שנה בנ"מ, גם היום שאני שומע סירנה אני דרוך. זה חינוך, זה ערכים, ואתה מוכוון לדבר הזה מהיום שהתגייסת. זה שילוב של יוזמה ונחישות, חתירה למגע כדי לעמוד במשימה, ויהי מה. אנחנו מערך שתמיד היה דל באמצעים, לא תמיד היה במרכז הליבה של חיל האוויר, וזה היה מין דרייב להגיד, לא רק שאנחנו לא פחות טובים, אלא אנחנו נוסעים בכל מחיר. זה התרבות שלנו, של דבקות במשימה, של אחריות, של אידיאולוגיה, של פטריוטיות. זה אנחנו או כלום. כתוב לנו בחזון, המחסום הבלעדי כנגד איום קיומי על המדינה. כנגד זה אנחנו צריכים להתמודד. זן של אנשים עם יכולות שהשמיים מהגבול. הגורם האנושי, האדם שמאחורי התותח, האדם שמאחורי האנטנה, האדם שמאחורי הטיל. זה תרומה מבצעית, זה החינוך, זה הערכים, זה גאוות היחידה, זה רוח הצוות. חזק מאוד עם הקרקע,
ושמירה על הממד האווירי. זה הקוד שאיתו גדלנו. המצוינות במערך המ"מ היא קיימת בכל פינה. זה לא רק מצוינות, זה רצון לתת יותר. מצוינות זה אומר להיות הכי טובה במה שאני עושה. איך עושים את זה? משקיעים. זה בסוף מצוינות על הפשרות, ולכן כשאתה מכין את האנשים למשימה, אתה מכין אותם בצורה מאוד מאוד מקצועית. לעשות את הכי טוב שאנחנו יכולים, בכל מצב לא משנה מה הנסיבות. לא משנה מה הקושי, לא משנה מה הדרישות. בשבילי זה יותר מבית. אני חולה על הנ"מ. גדלתי שם מטירונות ועד שסיימתי את השירות. חייתי שם 24 שעות ביממה. אתה רואה את הדור הצעיר, איך גדל. אני הגעתי לנ"מ בעקבות אבי, הרס"ר המיתולוגי של בית ספר נ"מ בביסנם. את האמת גם אחי המשיך במסלול הזה. כסי סיום קורס קצינים, אני הייתי סוגר את המסדר בהצדעה לימין למפקד חיל האוויר. וכולם חיכו להצדעה שלי, שימו לב. זה קפיץ. בשבילי הנ"מ זה כמעט כל החיים. זאת אומרת, יש לי את אשתי ואת הילדים והנכדים ואת הנ"מ. זה האנשים שאני זוכר, התקופות שאני זוכר. כל השנים, כל החיים שלי, שירתי בנ"מ. זה בית. נ"מ, אני גדלתי בו, 25 שנה הייתי בו, זה בית אמיתי. זה אהבה ואתגר, מאוד כיף, כל יום מחדש. נ"מ זה אנשים, נ"מ זה בנשמה, ונ"מ זה בעצם הכל בשבילי. זה אחוות לוחמים. זה לוחמים בסוללה שעוזרים אחד לשני, שמקריבים אחד בשביל השני. השת"פ בין לוחמים, טכנאים. אנשים כאן לא ישנים לילה אחרי לילה, הם מחליפים את החברים שלהם בעמדות, כי הם שמעו כל הלילה. יש פה הרבה מאוד יחד. פשוט משפחה, יש הוואי. מאוחדים כולם, ותמיד שירים, ותמיד שמחים. זה אנשים שדואגים אחד לשני. יש אחוות לוחמים, מילואימניקים ששייכים הגדודים במילואים. מילואימניק במערך הנ"מ זה להמשיך להשתייך לאותה משפחה שבה גדלנו. האחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. זה הסוד שלנו. איפה שיש מוטיבציה, יש יכולת, ובמערך יש הרבה מוטיבציה. למערך הזה יש נשמה, יש לו את הייחודיות שלו, את הכוונים שלו, את האנשים שלו, את המשפחתיות שלו. אנחנו רוצים להוכיח שאנחנו הכי טובים. המערך מנצח, אין מה לעשות.